אימא ישראלית ברילוקיישן. לחיות בלי ולעבוד סופר קשה כדי להרגיש אימא. את רואה מלא טלוויזיה ישראלית. יש לך את כל הערוצים הפיראטיים האפשריים. שומעים מלא מוזיקה ישראלית בבית. את שומעת גלגלת כאילו כל היום את על איילון. איילון צפון, איילון דרום. איילון צפון, איילון דרום. ילדים יודעים את כל המילים של השירים של סטטיק ובנט. את מתגאה שאת ישראלית, וכל פעם שיש דיון או שיחה על ישראל, את מינימום נועה תשבי. וכולם הולכים לבית כנסת. אנשים שלא דרכה כף רגלה מכנסת, הולכים לבית כנסת. בבית כנסת דופקים הופעה. לחתונה של אחותך את לא התלבשת ככה. להיכנס לשיחות ארוכות עם זרים שבחיים לא פגשת, רק בגלל שהם יהודים, וב-82 הם היו בבאר שבע, והם חייבים לספר לך על זה. עכשיו ובהרחבה. Yes, I also was in the army. Yeah, I shoot weapons. I. Not only גלגדות. I. אוכל ישראלי בבית. חריימה, חמין, ג'חנון, ספגטי ושניצל. ואת קונה מוצרים ישראלים ביקר. גבינה לבנה ב$7. קפה אליט מאמזון ב$20. מלא במבה. את קונה סמרטוט ומטטה בארץ ואת מביאה לפה. מה, זה הגיוני. באופן כללי, החדר ילדים נראה כמו סניף של סטימצקי, גדול אבל. על כל ספר באנגלית יהיו לפחות 2 או 3 ספרים בעברית. ככה. כי מדברים עברית בבית הזה! לא מדברים לאמא באנגלית. אני לא עונה! אבל מה לעשות? יוצא שגם את התחלת להרבב בשפות. ממי, את יכול להוציא את הבגדים מהדרייר? אוי, תזכור תמיד, זה פריזינג בחוץ! לנסות לא לצעוק על הילד באמצע הרחוב, שימות. די! די! וסבא וסבתא, זה או שאין אותם בכלל ונורא מתגעגעים וזה ופייסטיים וכל היום, או שיש יותר מדי. 24/7, אתם ביחד. ואז כשהם באים לפה, איזה כיף. הם נכנסים הביתה, היי אמא, היי אבא, איזה כיף שבאתם, כמה התגעגענו. ואז את רצה לחדר, אורזת מזוודה, בורחת לחופשה עם בעלך לשבוע, ולא מתקשרת, שיסתדרו לבד, הם משפחה. ביי, תהנו, ביי! ושנייה, מטר או פיט? פרנהייט או צלסיוס? כמה הילד שוקל? לא הבנתי. אבל בעיקר, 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 את סופר, סופר, סופר אימא. אם חשבת בארץ שאת סופר אימא, גילית בעצמך חוזקות, עוצמות ותושיות, שבכלל לא ידעת שקיימות בך. כי עכשיו, הכל עלייך. להתגעגע כל יום, כל שעה, אבל להיות הכי נוכחת שאת יכולה. להתרגל לעולם חדש, שפה חדשה, סדר יום חדש, חוקים אחרים לגמרי, ובתוך כל זה, לא למצוא את עצמך ולהמציא את עצמך מחדש. ועל זה אין עלייך. אז תפרגני לעצמך, ומלא, כי את מהממת. נכון? שתפו!